אז שלום לכולם, מצאנו את הנזילה. בבקשה, אני רוצה שתראו. שומעים את הרעש? יש לנו פה את הנזילה שנמצאה אחרי הפרדת יחידות. בבקשה. תצלם. תצלם בבקשה. שיראו את הבועות פה. הנה הנזילה שלי. רואים? הנזילה בצנרת. מאוד. ולא כמו שכולכם חשבתם במעייד. שלום לכולם. אחרי שמצאנו את הנזילה והלחמנו, אנחנו עכשיו עושים וקום למערכת. בוא תצלם את השעונים. יופי. אני עכשיו, אחרי שמצאנו את הנזילה, עשינו וקום למערכת, ממלא גז לפי משקל, לפי הוראות היצרן, לפי מה שרשום לנו בתווית. עכשיו אני מזרים גז. כמה זה? כמה משקל זה? 2.70 קילו. תצלם. אוקיי, בוא נראה את המשקל. תפיל את תהליך ההזרמה. 480, 500 גרם ומעלה. כשזה יגיע ל-2.700 אנחנו נעצור. ו-2.7, ולמה אנחנו ממלאים את זה לאט לאט? ממלאים את הגז בפולסים קטנים שלא ייכנס נוזל למדחס ויהרוס אותו. גז 410 מורכב משתי קררים שהרמה שלהם יכולה מאוד להרוס את המדחס. כשמכניסים נוזל, הבלון, ממלאים את הבלון שהוא הפוך, ושנכנס נוזל לא מכניסים במכה, מכניסים לאט לאט, שלא יארס לנו המדחס. זהו. יפה, שיהיה מוצלח, תודה רבה. ובוא נפעיל.